רוח הקודש. רוח הקודש זה רוח אלוהים, הנוכחות של אלוהים. רוח היא סוג של אנרגיה בלתי נראית, ורוח הקודש זה קצת כמו גיבור על שתמיד איתך. בתנך, הודות לרוח, יוסף הצליח לפרש חלומות, ובצלאל קיבל יכולת יצירתית. תודות לרוח הקודש, עם ישראל קיבל הכוונה במדבר. תודות לרוח הקודש, אנחנו מקבלים נחמה, הפגעה, מתנות רוחניות, ניסים וחיזוק האמונה. תודות לרוח הקודש, הנביאים יכלו לחזות חזיונות ולנבא נבואות. תודות לרוח הקודש, אנחנו מסוגלים לתקשר עם אלוהים וליהנות ממעמד של בנים לאלוהים. בנקודה זו הגיוני לשאול, האם רוח אלוהים הוא אלוהים? כן, הרוח הוא אלוהים. הרוח של אלוהים ולא ישות נפרדת. באותו הזמן, זה ברור כי לרוח אלוהים יש אישיות ועצמאות, מעין שלוחה של אלוהים. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. במדבר, בני ישראל מודרכים על ידי הרוח, ואפשר להציב או להכיס את הרוח. באמצעות הרוח, אלוהים מתקשר עם האנושות. אלוהים גם שוכן בקרבנו באמצעות רוחו. כשאנחנו מאמינים בקורבנו המכפר של ישוע המשיח לסליחת חטאים, אנחנו מקבלים את רוחו של אלוהים. בעזרת שכינת רוח אלוהים בנו, אנחנו מבינים דברים חדשים ודמותנו מתעצבת לדמותו של המשיח. לכל אורך התנך, אנחנו עדים להתערבות רוח הקודש. ראו לדוגמה את הפגעתו של משה. ומי ייתן כל עם אדוני נביאים, כי ייתן אדוני את רוחו עליהם. דוד המלך התחנן לאלוהים שלא ייקח ממנו את רוחו. אל תשליחני מלפניך, ורוח קודשך אל תיקח ממני. אפשר גם לראות את כמיהתם של הנביאים לרוח הקודש. אשפוך את רוחי על כל בשר, ונבאו בניכם ובנותיכם. זקניכם חלומות יחלומון, בחוריכם חזיונות יראו. וגם על העבדים ועל השפחות, בימים ההמה אשפוך את רוחי. כשהמשיח ישוע בא, הוא חנך את השלבים הראשונים של העידן המשיחי, זמן של פעילות מיוחדת של רוח הקודש בקרב האנושות. במהלך שירותו של ישוע, הוא הבטיח שהאב ישלח את רוח הקודש. ואני אבקש מהאב ויתן לכם מנחם אחר שיהיה עמכם לעולם, את רוח האמת אשר העולם אינו יכול לקבל משום שאינו רואה אותה, אף אינו מכיר אותה. אתם מכירים אותה, כי היא שוכנת עמכם ותהיה בכם. ולאחר מכן, בפרק כף, ישוע אכן עושה זאת. כשם שהאב שלח אותי, כן גם אני שולח אתכם. אחרי אומרו זאת, נפח עליהם ואמר להם, קבלו את רוח הקודש. הנבואה של יואל בתנך וההבטחה של ישוע החלו להתגשם בקרב המשיחיים הראשונים. ביום מלות שבעת השבועות היו כולם יחדיו. פתאום היה קול מן השמיים כקול משב רוח עזה, והוא מילא את כל הבית אשר ישבו בו. אז הופיעו לנגד עיניהם לשונות כלהבות אש שהתפזרו ונחו אחת אחת על כל אחד מהם. וכולם נמלאו רוח הקודש והחלו לדבר בלשונות אחרות כפי שנתנה להם הרוח לדבר. נהוג לומר שעם ישראל התאסף לשם כריתת ברית סיני בחג השבועות. גם בשבועות התאספו המשיחים הראשונים. אבל שימו לב להבדל הבא. ביום כריתת ברית סיני, 3,000 מקרב עם ישראל נענשו עונש מוות על חוסר אמונתם, שהרי עבדו את עגל הזהב. מצד שני, 3,000 מקרב עם ישראל קיבלו את מתנת רוח הקודש כתוצאה מאמונתם בישוע המשיח. מטרת שכינת רוח הקודש בנו היא לא מופעי פירוטכניקה, כדי למשוך את הכבוד אלינו, אלא שינוי פנימי בלב, עיצוב האופי שלנו. זוהי חוויה מדהימה עבור מיליוני מאמינים ברחבי העולם. כאשר אנחנו מאפשרים לרוח הקודש לפעול בליבנו, אנחנו ממש לא הופכים למושלמים, אבל לאט לאט משתנים לדמותו של המשיח. שנאה מתחלפת באהבה, כעס מתחלף בשלום, מרירות מתחלפת בשמחה, תאווה בריסון עצמי, אנוכיות בנדיבות, דתיות בחסד.
כדי לקבל עוד מהשינוי של רוח הקודש, אנחנו רק צריכים לבקש. אבל יש להבין, ראשית, לבקש זה לא רק במילים, אלא במודעות, לאפשר לרוח הקודש לתקשר איתנו ולהשפיע עלינו. שנית, גדילה כרוכה בכאב, שינוי כרוך בכאב. התהליך לאו דווקא יהיה נעים. זאת בדרך כלל חוויה לא מענה במיוחד להיפטר מחטא בחיים שלנו. אבל המטרה תמיד לטובתנו. ואני אומר לכם, בקשו וינתן לכם. חפשו ותמצאו. דפקו ויפתח לכם. כי כל המבקש מקבל, והמחפש מוצא, והמדפק ייפתח לו. ומי מכם האב שבנו יבקש ממנו דג, והוא ייתן לו נחש במקום דג? או אם מבקש ביצה, ייתן לו הקרב. הן אתם הרעים יודעים לתת מתנות טובות לבניכם, כל שכן האב שבשמיים ייתן את רוח הקודש למבקשים ממנו. דתות המזרח טוענות כי על מנת להגיע לנאורות והגשמה, עלינו לרוקן את עצמנו. לדוגמה, הגורו ההינדו סיקי, יוגי באז'ן, אשר ידוע בתור מי שהביא את היוגה למערב, טען. מהי מדיטציה? כאשר אתה מרוקן את עצמך ונותן ליקום להיכנס בתוכך. מייסד הטאואיזם, לאו דזה לימד. רוקן עצמך מהכל. אפשר לנפש להיות בדממה. במבט ראשון, זה עשוי לכאורה להישמע כמו דבריו של שאול השליח על ישוע. יהא בכם הלך רוח זה אשר היה במשיח ישוע. הוא אשר היה קיים בדמות אלוהים, לא חשב לשלל היות שווה לאלוהים, אלא הריק את עצמו, נטל דמות עבד ונהיה כבני אדם. וכאשר היה בצורתו כאדם, השפיל עצמו וציית עד מוות, עד מוות בצלב. אבל שאול לא דיבר על לרוקן את הראש שלנו ממחשבות, אלא לרוקן את עצמנו מאנוכיות, להשמיד את האגו. לזה דווקא צריך ריכוז עמוק. כשבוחנים לעומק, מוצאים הבדלים משמעותיים ביותר בין רוח ה-New Age של המזרח הרחוק לבין רוח הקודש. ראשית, ישוע הריק את עצמו, או במילים אחרות, ויתר על כבודו ועל הזכויות המגיעות לו, לא כדי להתבודד מהעולם באיזה מקדש מנותק, אלא על מנת לשרת אחרים. ישוע נטל דמות של עבד, השפיל את עצמו וציית עד מוות. לא סתם מוות, מוות על הצלב. לקח את העונש שמגיע לנו על עצמו, על מנת לשרת אותנו. במילים אחרות, מבחינת הברית החדשה, לרוקן את עצמך זה לרוקן מהאגו שלך כדי שתוכל לשרת אחרים. זה להיות מוכן לוותר על הכל ואפילו למות באדם של אחרים. שנית, אתה לא סתם מתרוקן כדי להישאר ריק או כדי שהיקום ימלא אותך, מה שזה לא אומר, אלא מתרוקן על מנת להתמלא מחדש. הימלאו ברוח והשמיעו ביניכם תהילות ותשבחות ושירות רוחניות. שירו וזמרו לאדוני בלבבכם. ובכל עת, הודו על הכל לאלוהים אבינו בשם אדוננו ישוע המשיח. התוצאה של הימלאות ברוח היא לב מלא הודיה ומוקיר תודה. תופעת הלוואי של הכרת תודה היא שאתה לא מתלונן ולא מקטר. אתה לא כפוי טובה, אלא שמח בחלקך. רק כשאתה מקריב מעצמך למען אחרים, אתה יכול להיות מאושר באמת. זאת תכלית החיים המשיחיים. אלוהים מתקשר איתנו בדרכים שונות. על אף שאנחנו מקווים שאלוהים ידבר אלינו באמצעות קול מהשמיים בליווי אותות ומופתים, בדרך כלל אלוהים מתקשר איתנו על ידי נסיבות החיים. בעוד לפעמים אנחנו חווים חוויות רוחניות עם אלוהים שקשה לתאר במילים, פעמים אחרות אלוהים ידבר אלינו דרך סימנים או על ידי אותות וניסים. אלו הן ללא ספק הפתעות נעימות ומעודדות, שבהחלט מחזקות לנו את האמונה. אבל הן לא העיקר והתכלית, כי אנחנו לא מרכז העניינים. כמשיחיים, עדיין יש לנו חופש בחירה. עלינו לבחור להתמלא ברוח, ויש קשר עדוק בין אמונה לבין פעולת רוח הקודש בנו. למה ננחל על ידי האמונה את הרוח המובטחת? אבל אנחנו גם יכולים להתעלם ולחבות את הרוח. לא סתם ניתנה לנו ההוראה, אל תחבו את הרוח. ככל שאנחנו מתעלמים מהרוח,
ככה נפספס אזהרות או ברכות מאלוהים. שלא כמו מערכות יחסים אנושיות, בהן אם פגענו באנשים, הם עלולים לנתק את הקשר איתנו, לאבד את אמונתם בנו, או להתקרר כלפינו, אלוהים הוא אב רב חסד, אפילו כשאנחנו נופלים וחוטאים. גם ברגעים הקשים ביותר, כשאנחנו על הברכיים מול אלוהים ולא מסוגלים להביע את עצמנו, הרוח באה לעזרתנו ומפגיעה בעדנו. גם כאשר אנחנו נבוכים או חלשים ולא מסוגלים לבטא את עצמנו. הרוח עוזרת לנו בחולשותינו, כי אין אנו יודעים להתפלל כראוי. ואולם הרוח עצמה מפגיעה בעדנו באנחות עמוקות ממילים. והבוחן לבבות יודע את מחשבות הרוח, בפני שהיא מפגיעה בעד הקדושים בהתאם לרצון אלוהים. תפקיד נוסף וחשוב של הרוח זה להוכיח אותנו לידי תשובה. חשוב להבין, אין פה עניין של פחד מעיבוד הישועה. חיי קדושה אמורים לנבוע דווקא מפני שיש לנו ביטחון בישועה שאיננה תלויה בנו. ממש כמו במערכות יחסים בין הורים לילדים. המניע הנכון לציות להורים הוא לא הפחד שבתור ילד אאבד את המעמד שלי כבן, אלא כי אני מעריך ומכבד את כל מה שהוריי עושים עבורי ואת אהבתם אליי. אם אחטא להם, אולי אפגע בהתחברות שלי איתם ובאינטימיות שלי איתם, אבל לעולם לא אאבד את המעמד שלי כבן. וגם להזכיר לנו שאנחנו בנים לאלוהים, זה תפקיד נוסף של רוח הקודש. הרי לא קיבלתם רוח של עבדות לחזור אל הפחד, אלא קיבלתם רוח המקנה מעמד של בנים. וברוח זאת אנו קוראים אבא אבינו. הרוח עצמה מעידה, יחד עם רוחנו, שבנים לאלוהים אנו. וכיוון שאתם בנים, אלוהים נתן בלבבכם את רוח בנו הקוראת אבא אבינו. לפיכך, אינך עבד עוד, כי אם בן, ואם בן, אזי גם יורש מטעם אלוהים. גם מתנות רוחניות ניתנות על ידי רוח הקודש. בתקופת הברית החדשה, הקורינטים היו ידועים בכמות המתנות הרוחניות שהיו בקרבם. מהצד השני, הם גם היו ידועים בכך שהם לא הבינו ולא ידעו איך להשתמש במתנות הללו. כל אחד השתמש במתנה על מנת להועיל לעצמו באופן אנוכי, כמעט כאילו הם בתחרות אחד עם השני. על כן עודד אותם שאול השליח. אמנם יש מתנות שונות, אבל הרוח היא אותה רוח. יש תפקידים שונים, אך אותו אדון. ויש פעולות שונות, אך אותו אלוהים הוא הפועל הכל בכל. ולכל איש ניתנת התגלות הרוח כדי להועיל. לזה ניתן על ידי הרוח דבר חוכמה. לזה ניתן דבר דעת על פי אותה רוח. לזה ניתנת אמונה על ידי אותה רוח. לזה מתנות הריפוי על ידי אותה רוח. לזה יכולת לעשות ניסים. לזה נבואה, לזה הבחנה בין הרוחות, לזה מיני לשונות ולזה פירוש לשונות. ואת כל הדברים הללו פועלת אותה רוח אחת החולקת כרצונה לכל איש ואיש. שמתם לב למשותף לכל המתנות? הן כולן נועדו כדי לשרת אחרים, ולא את עצמנו. זאת אומרת שבשביל שרוח הקודש תבטא את עצמה בצורה הטובה ביותר בחיינו, אנחנו צריכים גם להיות בהתחברות עם בני אדם אחרים. לסיכום, לרוח הקודש תפקידים שונים, אבל המטרה המרכזית היא כדי לאפשר לנו ולסייע לנו להועיל ולשרת בני אדם אחרים.